היה שכן, היו כמה מדענים שטענו שלא, חלקם היו פה גם. כן, וטענו שזה ויכוח מדעי, אבל בין מיעוט נרדף ומעט רופף לדעת הקהילה גדולה, מאוגנת על פיהם, לבין אותם מדענים שהם במיעוט נרדף. והנה קורה בימים האחרונים משהו די מדהים, מערכת המיילים של אוניברסיטת איסט אנגליה בנוריץ' נפרצת, דולפת התכתבות מיילים בין כמה מדענים, שאני מקווה שאני לא מפריז שאני אומר שהם הבן גוריונים וההרצלים של שינויי האקלים. זאת אומרת, תן לכם את השמות. מייקל מן הוא אחראי על תיאוריית המקל ההוקי, שהיא ממש תיאוריה מכוננת על כך שהטמפרטורה עולה כמו קצה של מקל הוקי בשנים האחרונות. קווין טרנברת, המדען הראשי של הוועדה הבין-ממשלתית לשינוי אקלימי, שהוא ממש הקודקוד, וכמובן ראש המחלקה באוניברסיטה עצמה. והנה, מהמיילים האלה עולה תמונה, שבואו נאמר בעדינות, דרכי העבודה וגיבוש המסקנות היו קצת רופפות, והמחמירים אומרים שנעשו שם ממש מעשי רמאות, טריקים כל מיני בשביל להגיע לתוצאות שמראות על מה שמביא לפאניקה הגדולה בנוגע לנושא כדור הארץ. הדבר הזה הסתובב ברשת ככה שבועיים, שלושה, כמעט ולא הגיע לתקשורת המסורתית. בואו נראה כמה מהמיילים האלה כפי שהם מוצגים על ידי CNN, שנזכר בעניין ממש ביום יומיים האחרונים. הנה שניים מהמיילים. Let's take a look at what is stirring the doubt on the science. What is in these stolen emails? This one from U.S. climate scientist Kevin Trenberth, quoting, "The fact is, we can't account for the lack of warming at the moment, and it is a travesty that we can't. Our observing system is inadequate." And finally, from Phil Jones, in this email, he says, "I've just completed Mike's nature trick of adding in the real temps to each series for the last 20 years, i.e. from 1981 onwards, and from 1961, to hide the decline." אני לא בטוח שכל הצופים שלנו הספיקו לעקוב, גם אני התקשיתי מידת מה, אז אולי נתמצת את הדברים. לפי האימיילים האלה, באימייל הראשון מתברר שהנתונים לא תקפים, שמערכת הניטור איננה טובה מספיק. הנתון השני, המכתב השני, מלמד על כך שאין הוכחות, למדענים האלה אין הוכחות שיש עלייה בטמפרטורה. ועל כן עושים מניפולציות סטטיסטיות כדי לשנות את הממצאים שלהם ולהוכיח שאכן יש עלייה. כן. בואו נאמר מה הם אומרים להגנתם מיד, כי זה ויכוח סוער, והם אומרים קודם כל הדברים הוצאו מהקשרם. כי אנחנו דיברנו לא על הטמפרטורה, אלא אולי על טמפרטורת המים, פתאום מתחילים להיחס בכל מיני... על הטמפרטורה בפי הטבעת שלנו, במתחום של תינוקות. זה אתה אמרת. כן. זה מה שאומרים, הם מתחמקים מזה בכל מיני צורות, אבל הם לא מצליחים להשתיק את הדיון, הדיון הזה הופך בוער, מגיע עד לוועידת האקלים, נאום הפתיחה של יושב ראש הוועדה הבין אקלימית, כמו חזיר בבית מקדש, הנה הדברים שלו. Recent incident of stealing the emails of scientists at the University of East Anglia shows that some would go to the extent of carrying out illegal acts, perhaps in an attempt to discredit the IPCC. But the panel has a record of transparent and objective assessment stretching over 21 years, performed by tens of thousands of dedicated scientists from all corners of the globe. אבל הדברים האלה לא מצליחים להשתיק. תראה, האמת היא, זאת שערה בכוס מים, כיוון ש... הם לא למדו מיצחק שמיר, שאמר שלמען ארץ ישראל מותר לשקר. ואני חושב שגם למען גזי החממה וכל הסיפור הזה מותר לשקר, לא, ירון? מה אתה נשאל עליי כשאתה רוצה לסגר על שקרנים, תגיד לי? מה אתה מביט עליי? אתה רוצה לשקר, תשקר, מה הוא מביט עליי? תראו, אז יש הרבה אנשים שירדו למחתרת בעקבות העניין הזה. פיל ג'ונס, הוא השעה את עצמו מראשות המחלקה באוניברסיטת נוריץ', אבל יש איש אחד שהוא הכוכב הגדול של שינוי האקלים, קוראים לו אל גור. והוא ממש ירד למחתרת בימים האחרונים כי הוא מושא לתקיפות אישיות בלתי נגמרות. קודם כל הוא ביטל את ההשתתפות שלו בוועידה. הייתה לו ארוחת ערב, כל הכרטיסים נמכרו מראש, $1,200 הכרטיס. אל גור ביטל, הוא אומר שזה לא קשור לעניין הזה, אלא מסיבות אישיות. והוא גם מוציא ספר חדש בימים האלה, אתם יודעים שאל גור זה אימפריה ששווה מאות מיליוני דולרים, הכל מהביזנס הירוק, הוא מרוויח הרבה כסף, משמיע את דעתו הרבה, ובאמצע מה שאמור להיות מתקפת יחסי ציבור, פתאום הוא שותק, והנה אפילו כשהוא מגיע לאירועים מינורים כאלה כמו החתמת ספרים, שימו לב מה קורה לו. Sir, can you comment on the email that were revealed or hacked on the climate game? No, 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 no
eugenics operation. Don't touch me. This is a eugenics operation. Look at that fire rat. Any comments on ClimateGate? The emails that prove it's a scam, it's a farce. Global warming is a joke. Any comment? Comment on ClimateGate? Research ClimateGate. This guy's a fraud. There are 30,000 scientists trying to sue this guy. John Coleman, the founder of the Weather Channel, is suing this bum. You will not succeed when you're in the world. You are a traitor. אתם רואים הגורל הגיבור הגדול של האקלים, האיש שהוא מופת וסמל. כל מקום שמגיע רודפים אחריו אנשים, ממש אתם רואים שם ברחוב ניגשים למכונית ודופקים עליה, ובתקשורת האמריקאית הצדדים הרפובליקנים שאוהבים לנגח את האנשים האלה בלי קשר, התנפלו על העניין הזה ותפסו את זה ככה כמו הזדמנות טובה לתקוע להם, ושימו לב למשל לרש של לימבו, שלקח את העטיפה של הספר החדש של אל גור, כן? יש שם תמונה של כדור הארץ כפי שהוא אמור להיראות ממש בקרוב עוד רגע, ורש לימבו מוצא שנעשתה שם עבודת פוטושופ, רשלנית למדי, שימו לב לדברים שהוא עלה עליהם. He took some NASA imagery of the Earth and photoshopped the following into it. Four hurricanes that were not there. The hurricane closest to Florida is spinning in the wrong direction. The hurricane off of South America is almost on the equator, which is physically impossible for hurricanes. Cuba is totally underwater, which would require a sea level rise of over 6,000 feet, which means Denver would be underwater as well. זה העטיפה של הספר, ובואו נסיים בחזרה לתקשורת המסורתית. הפעם קונצנזוס, כולם עושים חוכא ואטלולא מהסיפור הזה, מימין ומשמאל, מימין חברנו הוותיק גלן בק, ומשמאל ג'ון סטיוארט מסנטרל קומדי, קומדי סנטרל, סליחה, בואו נראה את הדברים. If your gut said, wait a minute, this global warming thing, it sounds like a scam, well, I think you're seeing it now. You'd never believe me. But once again, here we are, with yet another brand new reality. It's time to put some teeth into you. It is time to get America back to the principles it was founded on. Poor Al Gore. Global warming completely debunked via the very internet you invented. Oh! Oh, the irony! בואו נסיים במשפט ככה לציין לשבח את הרשת שהייתה הראשונה לשים לב לנושא ההתחממות וצעקה שאף אחד לא שם לב, והנה עכשיו קורה תהליך הפוך בסך הכל דמוקרטיה, השמעה של דעות מכל המגוונים. נחמד. תגיד לי, מרתי, אתה האמנת שאנחנו נחיה בעולם כזה? איזה עולם? עולם עם אינטרנט וכל הדברים האלה שראינו עכשיו. האמנת בזה? האמנתי. אתה האמנת? לא. אתה האמנת? שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, תודה על שצפיתם בתוכנית, תודה לך מוטי. תן לי לחשוב על זה.